אנחנו לפני שבת קודש, פרשת נוח, ורבותיי, רציתי היום להתייחס לאחד הדברים הגדולים ואולי הגדול מכולם, שזה נקרא קדושת החיים. הרי אין דבר בעולם יותר גדול מקדושת חייו של האדם. הרי ידוע לנו ההלכה שאומרת שפיקוח נפש דוחה את כל התורה כולה. דרשו חז"ל על הפסוק אשר יעשה אותם האדם וחי בהם וחי בהם ולא שימות בהם. מותר לחלל שבת על חולה, ולא רק מותר אלא חייב. ומי שמתמהמה בטיפול של חולה בשבת נקרא רוצח. ומי שהולך ורץ ועושה למענו, הזריז נזכר. כך נזכר בהלכה בשולחן ערוך, שהזריז נזכר. יותר מזה, גם אם אדם רץ לרפא חולה והוא נסע עם רכב בשבת, והגיע לשם וכבר ראה שמישהו אחר טיפל בו, יש לו שכר שלם אצל הקדוש ברוך הוא. כמו שכתוב בשולחן ערוך, זה גמרא מסכת שבת, שאם היה צריך תאנה לחולה ושתיים רצו וכמה רצו וכל אחד קצץ וכבר הגיע לחולה וכמה קצצו ולא צריך, כולם מקבלים שכר. לא די שלא חטאו חס ושלום, אלא עשו מצווה גדולה ורבה ומעלה עליהם הכתוב כאילו החיו את אותה הנפש. צריכים לדעת רבותיי, אין דבר גדול מקדושת החיים. נכון שלעומת זאת יש דברים שאנחנו מצווים למסור עליהם את הנפש, זה ודאי. מי זה הדברים? יש הרבה תורים, חושבים שלוש דברים. עבודה זרה, גילוי שפיכות דמים. נכון ולא נכון. נכון שזה אומר שאדם צריך למות אם רוצים לגרום לו לעבוד עבודה זרה או לרצוח מישהו, כמו שהגמרא אומרת מסכת פסחים. הגמרא אומרת אמר רבה. רבה מספר שבא אליו איזה איש ואמר לי, אמר לי מרי דוראי. מה זה מרי דוראי? אומר רש"י, ראש הכפר. או שתהרוג את פלוני או שאני אהרוג אותך. מה לעשות? אמר לו רבא, אסור לך להרוג אותו. מהי חזית דדמא דודידך סומא כתפה? מה ראית אדם, שהאדם שלך יותר אדום משלו? למה אדם שלך יותר אדום משלו? אם הוא לא ימות, אתה תמות. אז למה שהוא ימות במקומך? אסור להרוג. יהרגו אותך ואל תהרג. וגילוי עריות כמובן, גם כן זה דבר שיהרג ואל יעבור. אבל זה נכון ולא נכון. מה זה לא נכון? צריכים לדעת רבותיי שהרבה לא יודעים את זה. אמר מסכת סנהדרין, אומרת שאדם, שהגויים מצווים אותו לעבור על אחד מחוקי התורה הפשוטים ביותר, אפילו לשנות את קשירת שרוכי הנעליים, תקשיבו טוב. קשירת שרוכי הנעליים מנהג היהודים כך, והמלך אומר לשנות בגלל שהוא רוצה להעביר אותך על דת, יהרג ואל יעבור. למה? שמכוון להעביר על דת, פה נאמר ונקדשתי בתוך בני ישראל. זאת אומרת רבותיי שקדושת החיים היא גדולה ועצומה, מאידך יש גם מצבים שצריך למסור נפש, כמובן. אבל בגורף, בגדול, שזה לא חס ושלום להעביר על דת או משהו כזה, צריכים לדעת שכל התורה כולה נדחית מפני פיקוח נפש. כל התורה כולה נדחית מפני פיקוח נפש. ואין לך דבר העומד בפני פיקוח נפש. וכל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, כמה גדולה המתנה שנתן הקדוש ברוך הוא לכל אדם ואדם. שלמתנה הזאת קוראים חיים. אמנם החיים בעולם הזה הם לא מטרה, הם אמצעי, אבל אם אין עולם הזה, אין עולם הבא. לא שייך לאדם לרכוש עולם הבא בלי עולם הזה, כמו שאם אין כן לכן תורה, אם אין עולם הזה, אין עולם הבא. כמו שאם אין ביצה אין תרנגולת, אם אין עולם הזה, אין עולם הבא. כל אחד מאיתנו צריך לדעת ולהכיר טובה גדולה לבורא יתברך על המתנה שניתנה לו, ולמתנה הזאת קוראים חיים. וכמובן כולנו יודעים גם שחיים שהם בלא תורה אינם כראויים חיים, כמו שאמרו חז"ל, רשעים בחייהם כראויים מתים. אמנם זה לא סוף דבר גם, כי גם אם הרשע שהוא רשע, אז עדיין נאמר עליו טוב כלב חי מארי מת. זאת אומרת רשע חי יותר טוב מהארי מצדיק גדול שנפטר. למה? כך פרשו בספרי חסידות. למה? אפילו שהוא כלב בר מינן, כמו אז כלב, הכלבים הזה נפש המה, לא כלב שזה משהו לא טוב חלילה,
כלבים מדד רבה חזל שיבחו אותם, יש להם מעלה גדולה ביציאת מצרים וכו', וגם כלב הוא נאמן מאוד לבעליו, אבל הכלבים עזי נפש הם, כך נאמר על הכלב. העזות שלו מתבטאת בזה שבדיוק הפוך, שהוא עז נפש והוא לא יוותר על המטרה שלו, הוא ילך עם הבעל בית שלו עד מוות. אז הכלבים הזה נפש שמה, והרשע הוא עז נפש, יש להם עזות. אבל עזות, כמו שאמרנו, זה טוב וזה רע. זה טוב לבעל בית שלו, הוא ימות בשבילו, וזה רע לאותו אחד שירדף אחרי אותו בעל בית. צריכים לדעת שהרשע אם יהפוך את העזות שלו לעזות לקדושה, הוא עוקף את כל הצדיקים. וזה מה שנאמר. טוב, כלב חי, רשע חי, מהרי מת, אפילו צדיק מת. למה? אם יעשה תשובה, יכול לתקן את כל התיקונים הגדולים, אפילו הצדיק לא הגיע לשם. למה? במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים לא כמוהים, לא יכולים לעמוד. הסבר הבעל שם טוב הקדוש, מה הפשעת? מקום שבעלי תשובה עומדים, איפה הבעל תשובה עומד? בתוך הקליפות, בתוך הזוהמה. הצדיק אף פעם לא היה שם, הוא לא ירד למקום הזה. הוא לא חטא. והרשע שחוזר בתשובה מעומק הקליפות, הוא מעלה ניצוצות קדושה שהצדיק לא יכול לעלות אותם באלף שנה. כך כתבירה של בעל שם טוב. וכך הוא סיפר על עצמו. תקשיבו טוב, בעל שם טוב. אתם יודעים מה זה בעל שם טוב? זה להתעלף. בעל שם טוב הקדוש, שהיה צופה בעיניו מסוף העונה ועד סופו. קדוש ונורא. אי אפשר לתאר. אומר ככה, במילים האלה, בדור שלי היה רשע אחד נורא והיום. לא הייתה עבירה בתורה שלא עבר אותה כדי להכעיס. אתם יודעים מה זה להכעיס? לא בשביל להנות. שלא מעניין אותו. מה לפניו שתי חתיכות, נבלה ושחוטה, שתי מוטותה, היה אוכל דווקא מהנבלה, הכל דווקא מלהכיס. אומר הבעל שם טוב, ובסוף ימיו עשה תשובה גדולה ונוראה, אומר והצליח לתקן תיקונים שאפילו אני, רבי ישראל בעל שם טוב, לא הצלחתי לתקן, שירד לעומק הקליפה למטה הרבה מאוד. זאת אומרת, תראו, על כל דבר אפשר להסתכל, להתבונן עליו וכמה וכמה היבטים מכאן ומשם, על קדושת החיים רבותיי צריכים לדעת שזו מתנה גדולה. ורבותיי, פר מינן אדם שהולך ומתאבד וזורק את חייו את אותה מתנה שנתן לו הבורא יתברך, יכול להגיד לכאורה, בוא הנה זה חיים שלי. חיים לא שלך בן אדם, הם של הקדוש ברוך הוא. לכאורה תגיד, הוא הרק את עצמו, אז לא ייתנו לו עונש. אוי ואבוי רבותיי, אין עונש. אפילו רוצח אין לו עונש. רוצח שרצח את חבר שלו אין עונש כמו אחד שרצח את עצמו. כך כתוב בספרי חסידות, ספרי קבלה, מובא שהעונש של המתאבד, וכך בהלכה, אסור לקבור אותו בחלקת ישראל. לא ראינו שרוצח לא קוברים אותו בחלק ישראל. מישהו שמחלל שבת וכו', לא קוברים אותו. ואותו אחד שהתאבד לא יכול בכלל, אפילו ליד רשעים לא קוברים אותו. עוד יותר גרוע. למה? הוא לקח את אותה מתנה שהשם נתן לו והוא זרק אותה. רבותיי, צריכים לדעת של המתנה הזאת שקוראים חיים, אין לה ערך. אי אפשר לתפוס בשכל מה זה המתנה הענקית הזאת שקוראים לה חיים. ברוך אתה השם מחיי המתים, ברוך אתה השם המחזיר נשמות לפגרים מתים, שאדם קם בבוקר צריך לברך את זה בשמחה רבה, ולהודות על גודל המתנה. מודה אני לפניך המלך חי וקיים שחזרת בני נשמתי, צריך לומר את זה בשמחה רבה, ובאמונה גדולה. ולדעת שבלי המתנה הזאת שקוראים לחיים לא יכלת להשיג שום דבר. לא תורה ולא תפילה. לא עולם הזה ולא עולם הבא. כלום. כלום. ורבותיי, דעו לכם שהקדוש ברוך הוא חס על החיים של בני האדם, ולא רק על החיים של בני האדם, אפילו על חיים של בעלי החיים. ורחמיו על כל מעשיו כתיב. הקדוש ברוך הוא מרחם על כל בריאה. ואם הקדוש ברוך הוא ראה מצב כזה שהיה צריך להביא מבול לעולם ולהמית את כל החי ולהשחית כל בשר ולמחות הכל ואפילו את הקרקע, אומרים חז"ל, אפילו עומק של מענית המחרשה נטשטש כי גם האדמה קלקלה דרכה בזמן המבול. רבותיי, תדעו לכם שזה היה מצב קטסטרופלי. אין הקדוש ברוך הוא חפץ בהשחטת עולם. קראנו את זה ביום כיפור, זה מדי קרוב אלינו, אז הרבה זוכרים את זה. בדרך כלל כשאתה מדבר על זה אחרי 10 חודשים, אנשים לא זוכרים מה היה. אבל פה זה קרוב אלינו. קרוב אליך הדבר מאוד. עכשיו היינו בכיפור. אין הקדוש ברוך הוא חפץ בהשחטת עולם ולא במידתם של רשעים. שובו, שובו מדרככם בית ישראל ואלמה תמותו. לא יחפוץ במות המת כי אם בשוב רשע מדרכו וחיה. הקדוש ברוך הוא מחפש חיים ולא מוות. הקדוש ברוך הוא לא חפץ במוות, הוא חפץ בחיים. זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, אמרנו את זה במילים הללו.
זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, כותבנו, למענך אלוקים חיים. החיים שאנחנו רוצים זה לא סתם חיים שיהיו למענך, אבל זוכר, מלך חפץ בחיים. השם חפץ בחיים. ערך עליון ונורא יש לקדושת חיי האדם. ויש אנשים חושבים שכן, חיי האדם זה משהו שכן, אתה צודק, אבל יש מצבים. אין מצבים. אסור לנו לגרום מוות לאף בריאה. סתם, לחינם. לא הורגים. יש כאלה שהתחילו לדבר איתך בזמנו, וגם עד היום, על המתת חסד. האיש הזה חולה, מחובר למכשירים, הוא סובל. זה נשמע מאוד יפה, אה? בואו נוציא לו את המכשירים, שימות. הוא נטל על המשפחה, הוא סבל לעצמו, סבל לאחרים, כל הזמן צריך לבקר אותו. בשביל מה? מוציאים את המכשירים, תראה אותם, הבן אדם איננו. הוא יכול למות מעצמו, למה אני צריך לעזור לו לחיות? זה נקרא רצח לכל דבר. אתם רוצים לשמוע דברים של הגמרא במסכת שבת. אני רוצה שנקבל תמונה. מה מסכת שבת אומרת? פרק במים מדליקין. שם הגמרא אומרת ככה. המעצים עיניו של מת. הרי זה שופך דמים. למה נמשלה נשמתו, נמשל האדם? לנר. שנאמר כי נר השם נשמת אדם. מה הנר הזה? כיוון שנתת בו אצבע, מיד הוא קווה, כך נשמתו של האדם. שבן אדם בר מינן גוסס, מי שיעשה לו בעיניים ככה, יוריד לו את העיניים, הוא מת במקום. המעצים מעיניו של מת. זה לא שמעצים מעיניו של מת אחרי שהוא מת, הוא גוסס והוא עושה לו ככה. מה תגיד? הרופא אומר לך, תשמע, יש לו שלוש שניות לחיות. ונגיד שהוא צודק, בנת זה שלוש שניות. הוא נקרא רוצח בשמיים. מה עשיתי? שלוש שניות, מה הוא עושה פה? רצח. רבותיי, תדעו לכם, מקצת נפש ככל נפש. אין הבדל, רוצח. קין הרג את הבל, הרוצח הראשון שהיה בעולם. ושם כתוב, הקדוש ברוך הוא אומר לקין, הבל אחיך, הוא. מנסה לגנוב דעת עליון. השומר אחי אנוכי. אומר לו הקדוש ברוך הוא, כל דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה. לא דם, אלא דמי. דמו ודם זרעיותיו. ההורג בן אדם אחד כאילו הרג עולם שלם. למה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם עם אדם אחד? יכל מכה אחת הקדוש ברוך הוא לעשות פה מיליארד בני אדם, 18 מיליארד. מה יש לו בעיה להוציא בבת אחת מהאדמה 10 מיליארד סינים ו-8 מיליארד יפנים? יש לו בעיה? אין לו בעיה. הוא אמר ויהי. אתם יודעים איזה כוכבים הוא ברא? מה זה מיליארד יפנים ליד כוכבון? אתם יודעים איזה גודל? מה זה? שטויות! אתם יודעים איזה גודל יש בגלקסיות? מה זה נברא בני אדם? אומרים חז"ל, למה נברא אדם יחידי? בשביל מישהו יהרוג מישהו. חוץ מזה שמאמר אחר של חז"ל. יגידו לו, תראה, מאחד יצא עולם שלם, אתה רצחת אחד, אתה הרגת עולם שלם. כמו שאנחנו יודעים בדיוק הפוך. המקיים, כל המקיים נפש אחת מישראל כאילו קיים עולם מלא, להפך גם ברמינה. כל הרוצח נפש אחת כאילו רצח עולם שלם. כל דמה ולא דם. דמה דמו ודם זרעיותם. אמר שפה אני שומע את הדם שלו ואת הדם של הבנים של הבנים של הבנים של הבנים. עד סוף העולם צועק מהאדמה. זה רצח. ואין המתת חסד. אין מילה כזו. המתה וחסד זה ההכלאה הכי מטורפת ששמעתי בחיים שלי. זו הכלאה של הכלאיים הכי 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 לא קשורים, אחי, שלא ייתכנו בכלל. איך אפשר לעשות כזו אכלה, כזה ממזר? המתת? חסד. המתה זה רוע ואכזריות, וחסד זה חסד. איך המתת חסד? איך ריברת בשני המילים הללו? אבל אתה רק בעולם מטורף, כמו שיש לנו היום, אפשר לשמוע מילים כאלה מטורפות. המתת? חסד. אתם מבינים? גם בהיסטוריה המטורפת שלנו, רבותיי, שראינו מלא אנשים ש... שחטו אנשים על ימין ועל שמאל, הם דיברו בלשון הזאת, שהם עושים חסד לעולם. אתה פשוט לא מבין אותי. צריך רק לנשק לו את הגולגול, אתה מבין? הוא רוצח שפל, בוא נלך, אתה לא מעריץ אותי. אתה עריץ! לא להעריץ, אתה עריץ! אתה מטורף! אבל אנשים נשאבו אחריהם כמו מטורפים.
אייזנאואר, שמעתם עליו? רבותיי, אייזנאואר, הוא היה בארצות הברית שר ההגנה, הוא היה הגנרל הגדול שלהם. הוא זה שהגיע לגרמניה להוציא את כל לגמור את המלחמה שם ולהוציא את היהודים וכו'. הוא נפגש עם השר, עם הרוסי, שהם הלכו לגמור את המלחמה גם כן. תשמעו מה הרוסי מספר לו. אומר לו אייזנאואר לרוסי, תגיד לי, ראיתי את זה אצל הרב זילברשטיין, שם ישמור אותו. הוא שואל אותו, איך עברתם את שדות המוקשים עם הטנקים? הרי היה שם שדות מוקשים אימים. שמעו מילים רבותיי, תקשיבו טוב למילים הבאות. הוא אומר לו ככה, מה הבעיה? חייל זה חייל, לא? שלחנו לשם פלוגות שלמות של חיילים, הם התפוצצו החיילים, השדה תוארה ממוקשים ונסענו עם הטנקים. שמעתם? אתם רוצים לשמוע איפה זה קרה עוד בהיסטוריה? זה לא התחיל אצל אייזנאואר ואצל במלחמה בגרמניה, במלחמת העולם השנייה, לא! נעשים את זה, וזה עולם מטורף אנחנו חיים. אנחנו בפרשת השבוע נקרא על מגדל בבל. דור הפלגה, שכן אומרים דור ההפלגה, כאילו הם הפליגו, אני יודע מה, באיזה ספינה. פלגה, מלשון פילוג. דור הפלגה שרצו להתפלג ולהשתנות מכל העולם ולעשות להם שם. יש בחזל כמה שיטות מה הם רצו לעשות, להילחם. אתם יודעים מה כתב רבי יונתן אייבשיץ לפני 240 שנה? אתם לא מאמינים. הוא אמר שהם רצו לבנות ספינת חלל. תקשיבו טוב, רבי יונתן אייבשיץ, 240 שנה. הם רצו לבנות ספינת חלל ולעלות לירח, והוא מסביר ששם אין כוח משיכה, הם יעלו לירח, ושם הקדוש ברוך הוא יוכל להוריד עליהם מבול של אש ולא מבול של מים. אתם שומעים? הרבי יונתן אייבשיץ מדבר איתך על ספינות חלל, זה המילים שלו, ספינות חלל. הוא מדבר איתך על כוח משיכה, הוא אומר לך, הם רצו לעלות לשם. 240 שנה הוא מדבר איתך על ספינות חלל. אוקיי, אני רוצה להסביר לכם רק מה קרה שם. אז הם הלכו ובנו את המגדל, ואתם יודעים מה הקדוש ברוך הוא עשה להם? תשמעו, אני רוצה לקרוא לכם. כאן כתוב ככה. רגע, שנייה אחת. קרא לכם את המילים. ויהי כל הארץ שפה אחת ודברים אחדים. ויהי בנוסעה מקדם והמצאו בקעה בארץ שנער, וישבו שם. ואמרו של רעהו, אבא נלבנה לבנים ונשרפה לשרפה, ותהי להם הלבנה לאבן, והחמר ראה להם לחומר. ויאמרו, אבא נבנה לנו עיר, ומגדל, וראשו בשמיים, ונעשה לנו שם שם, פן נפוץ על פני כל הארץ. וירד אדוני לראות את העיר ואת המגדל אשר בנו בני האדם. אני לא אכנס לזה, זה באמת, זה סתם יגרור אותי למקומות אחרים. אני מכיר את עצמי, אז אני רוצה לקרוא לכם מה אומר כאן בעל התורים. תקשיבו טוב למילים שבעל התורים אתם מקבלים עכשיו. הולכים לקבל עכשיו, כמו שבן אדם שקיבל חשמל והשערות שלו עומדות, תקשיבו למילים שבעל התורים. אומר בעל התורים, ותהי להם, מה כתוב כאן קראנו? ותהי להם, הלבנה לאבן, והחמר היה להם לחומר. אומר הלבנה לאבן, בית במסורה. מה זה בית במסורה? פה יש פסוק אבן ויש עוד פסוק אחד במסורה אבן. איפה זה? אצל נבל הכרמלי. אתם זוכרים את נבל הכרמלי שעשה צרות לדוד המלך? שם כתוב ככה. וידך, הפסוק השני, וימות ליבו בקרבו והוא היה לאבן. זאת אומרת ששם אבן פירושה מיטה. אוקיי, ממשיך בעל התורים ואומר. תקשיבו טוב, אחים יקרים, מפחיד. אומר בעל התורים, והוא היה לאבן, גבי נבל. מה להלן, מיטה, אף כאן מיטה. מה? מה קשור פה מוות? אבנה הלבנה הייתה לאבן. מסביר הרב שיותר היה קשה להם מן המוות כשנפלה לבנה מן המגדל. אם נפל בן אדם מהמגדל ומת, יש לנו מלא כאלה. נפלה להם לבנה, היו, מי ניתן לנו תמורתה? כך אומר המדרש, מי ניתן לנו תמורתה? הלכה לנו לבנה! לבנה יותר יקרה מחיי אדם. אפשר לקחת צבא שלם של חיילים, יש להם אולי אישה, ילדים, הורים, אחים, אחיות, להעביר אותם בתוך שדה מוקשים, ואתה פשוט תתפוצץ כדי שאנחנו נמשיך הלאה. הייתי! אתה רכוש צה"ל. לא, אני לא מדבר על צה"ל, חלילה. אתה רכוש הצבא. לא התכוונתי לומר על צה"ל, סתם אומר, כמו פה אומרים הרבה פעמים, אנשים אומרים לך, שמע, אתה רכוש צה"ל. אני לא רכוש של אף אחד! אל תהפוך אותי לרכוש צה"ל, לרכוש של הקדוש ברוך הוא. אני, יש לי חיים שאף אחד לא יכול להשתלט לי עליהם, הם שייכים לבורא יתברך. הלו, רבותיי, אתם מבינים מה הולך כאן?
שופך דם האדם באדם, דמו יישפך כי בצלם אלוהים עשה את האדם. חייו של אדם, רבותיי, הם לא הפקר. לא כלפי עצמך ולא כלפי אחרים. אתה צריך להבין שהחיים שלך זה מתנת אלוקים, וחיים של חבר שלך זה מתנת אלוקים, וחיים של תינוק בבטן זו מתנת אלוקים. ושימו לב לאירוניה, לטירוף. לא יומן כי סופה. מי זה היה? אני לא זוכר את השם שלו. לא מצד אחד בגדולי ראשי הישיבות, היה כמדומני בברלין, הוא היה שם, הוא ראה שאנשים מנשקים כלבים. לפני השואה, הוא אמר, במקום הזה רצחו רבבות בני אדם, רצחו מיליונים. אמרו לו, למה? אמר להם, כתוב בפסוק, זובחי אדם, עגלים יישקו. מי שרוצח אנשים, תראו אותו מנשק כלבים, תראו אותו כל החיים תומך רק בארגונים למעל בעלי חיים. דרך אגב, מי שלא יודע, היטלר ימח שמו ויאבד זכרו, הייתה לו אהבה מיוחדת לכלב שלו, משהו בטירוף. הוא בעצמו הרקים ארגון למען הכלבים. כל הרחמנים האלה, שאתה רואה אותם, הארגון למען האכבר הבודד, הג'וק בדיכאון, והאיגואנה הבוכה, וכל הארגונים המשונים האלה, דעו לכם, אלה הראשונים שהלכו למען הפלות בישראל. תבדקו אותי. הם יפילו תינוקות. הם יתמכו בהמתות חסד. איך זה יכול להיות? רבותיי, איך זה יכול להיות? אתם יודעים, אני אגיד לכם מה. יש אנשים שאומרים רחמנות. מישהו יכול להסביר לי מה פירוש המילה רחמנות? מאיפה היא באה? מי יכול להחליט מה נקרא רחמנות ומה לא? מי? מה זה רחמנות? אני רוצה להבין. מה? כל דבר נקרא לו בשם רחמנות. חז"ל אמרו, ורחמי רשעים אכזר. הרחמים של האדם שמרחם על רשע זה אכזריות, זה אחד. ורחמי רשעים אכזר, הרחמים שרשע מרחם, דע לך מאחורי זה תמונה אכזריות נוראה. מאיפה באים הרחמים הללו? מאיזה מקום בלב הם מגיעים? אתה יכול לראות אנשים שהם שיא הרחמים והם שיא אכזריות, ואתה אומר, בואי נה, זה פרדוקס. בכלל לא פרדוקס. אף פעם לא ריחם, הוא ריחם על עצמו. רבותיי, יש הבדל בין זה, אני מרחם על עצמי, אני לא יכול לראות, אני לא יכול לראות את זה, כי אני מרחם על עצמי, כי זה קשה לי, לבין רחמים אמיתיים. אתן לכם דוגמה. בא אליי חבר טוב, חבר טוב מאוד, אח, אבא, לא משנה מי, מישהו שאתה מאוד אוהב, ויש לו אינפקציה ביד, נהיה לו שלפוחית גדולה של אני יודע, של מוגלה, פרונקל גדול, והרופא אומר, שמע, אם אתם לא מטפלים בזה, הוא יכול לקבל זיהום ולמות. והעבודה שלך היא עכשיו לקחת מספריים או לא יודע מה, או מחט, ולפתוח את זה ולנקז את הכל, ואתה, אני לא מסוגל, עזוב, אני לא עושה את זה. רחמן הוא אכזר. אכזר. למה? אבל זה רחמים. אתה לא מרחם עליו, אתה מרחם על עצמך. הרחמן הגדול עכשיו מתגבר. אברהם אבינו כבש את רחמיו לעשות רצונך בלבב שלם. אברהם אבינו, עליו השלום, שהלך לעקוד את יצחק, רחמים הוא אכזריות? רחמים אין קץ. איזה רחמים? מה בוא לך לשחוט את הבן שלו? אין הרחמים יותר גדולים מזה. לשם שלח אותי הבורא, והוא אב הרחמים, והוא מקור הרחמים, וזה מה שהוא אמר, אין רחמים גדולים מזה. צריכים להבין, רבותיי, שרחמים זה לא איזה אוסף של רגשות שאני משתמש בו כמו איזה אידיוט. אדם מרחם על הבן שלו, ולא מוכן לעשות לו ברית מילה, כי הוא, עד שבא לו בן, והוא אומר, אני אכתר לו את הבשר! רחמן הוא אכזר. אכזר מעין דוגמתו. למה? אם היית יודע מה הברית מילה, מה העולה פוגמת בבן שלך, בנשמה שלו ובגוף שלו, אם אתה תראה מה הזוהר כותב, מה כתוב בספרים, היית מתעלף. סיפרתי לכם שלפני כמה זמן, מישהו התקשר אליי, אחד החבר'ה שלנו התקשר אליי, שרון, השם ישמור אותו, ואומר לי, הרב, יש לי איזה חבר מתל אביב,
שנולד לו בנו בשלושה שבועות ולא מוכן למול אותו. דיברתי איתו בטלפון, אתם לא מבינים. אין לי מי לדבר. לא, אני לא אחליט בשבילו, אני לא אפגע לו בגוף. מסכן. מי אני שיגיד לו מה לעשות? אתה יודע מה, אני גבר, שהוא יהיה בן 13, הוא יחליט לעשות, אני ממש לא אפריע לו. אני רוצה לעשות את זה בגיל 20, מצידי 20, 30, 30, לא בכלל שלא יעשה. נו. תל אביבים. אנשי המחשבה המעמיקה, העיר תל אביב. אתם מבינים? יש ארגונים היום לנגד בריתות מילה. הם לא נגד סמים. שתדעו, הם לא נגד סמים, לא נגד אלכוהול, הם לא נגד כלום. הם נגד חיים. הם נגד חרדים, הם נגד כל דבר שמצליח. תלמודי התורה הצליחו בחינוך, הם רוצים לנשוח אותם. אתם יכולים לראות, רבותיי, איזה מכות החרדים חוטפים. איזה אפליות. בואו תשמעו, תשמעו מה שהיום. היום עמי סיפר לי, החברותה שלי, השם ישמור אותו. מה הוא סיפר לי? הוא סיפר לי ששלחו, מישהו שלח, בטח אתם שמעתם את זה, שלחו וואטסאפ לפיקוד העורף. תשמעו. מה שלחו להם? האם מותר להיות 10 אנשים במבנה? אמרו כן, בתנאי שיש מרחקים ומסכות. אמרו, אם כבר 10 האלה נמצאים בתוך מבנה, מותר להם להתפלל? אנו, לא. מה, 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 בוא, אנחנו בפנים. כמו שסיפרתי לכם אז, אנשים הגיעו איך זה נקרא המקום הזה שמוכרים שם, אמרתי לכם? איקאה, הגיעו לאיקאה, מיליונים בפנים, והיה כתוב על הדלת של הבית כנסת, סגור לרגל הקורונה. אתם מבינים, בבית כנסת אסור להיכנס. כי בית כנסת זה חיידקי קורונה של בית כנסת, זה חרדקים חרדים, זה חיידקים מסוכנים מאוד. בחוץ זה משהו אחר. אז שאלו אותם, להתפלל מותר, אמרו אסור. אמרו, טוב, ותגידו לערוך שירה בציבור, מותר או אסור? אמרו, תראו, אם מפעיל, אסור, בלי מפעיל, תשאירו כמה שאתם רוצים. אז הם ענו להם, תגידו, בשירים של שלמה ארצי אפשר לשיר? אמרו, ודאי. אמרו, שלמה ארצי אפשר לשיר, ולקדוש ברוך הוא אסור לשיר? טוב, זה היה הוואטסאפ לפיקוד העורף. אסור להתפלל. זה לא שאסור להיות ביחד בבית כנסת. לא, זה לא הבעיה. אל תתפלל. אתם שומעים איפה אנחנו מונחים היום? אני רוצה שתתחילו לפתוח את האוזניים שלכם ואת הראש שלכם. יש כאן מערכת משומנת לעקור תורה מישראל. תבינו את זה, על מה אני מדבר איתכם. זה פשוט עצוב ועזוי. ירביצו לחרדים ברחובות, בתוך בתים, בחתונות. שמעתם מה קרה אתמול בלילה? בואו תקשיבו, אני לא יודע, אתם יושנים בעמידה? אתמול בלילה. חסידים הלכו לכפר ערערה. שם אפשר לעשות חתונה, בכפר. שילמו כסף לראש הכפר, אמרו להם, עלינו, אל תדאגו, תעשו חתונה. הגיעה המשטרה. הם שואלים, הרוסי, שוטר רוסי בחוץ, אומר, מה יש פה? אמרו לו חתונה. אמר, ערבים או חרדים? אומרים לו, למה? אומרים, ערבים זה בסדר, חרדים החוצה. תקשיבו טוב, זה מוקלט. נכנסו בפנים, העיפו אותם החוצה, פיזרו את כל החתונה. לערבים מותר, חרדים אסור. וזה הרחמנים המיוחדים שלנו שדואגים שלא נחלה בקורונה. אני רוצה שמישהו יתחיל להסביר לי מה מתחולל כאן מתחת לאף שלנו. אני רוצה לדעת. כל רחמנים ויפי הנפש בדרך כלל זה השמאלנים. רבותיי, אין אנשים אכזרים יותר מהם. תכניסו לראש שלכם, רבותיי, מיקחו אנשים והם יעשו איתם ככל העולה על רוחם. אבל הם ישמרו על איגואנות, הם ישמרו על כולם, והם יפסו הפלות, והם יעודדו להפלה. אתם יודעים ששר הביטחון שלנו ועבר, שהיה שר ביטחון גדול ואלוף, קראו לו רפול? זוכרים את רפול? רבותיי, רפול כמעט היה נפול. אמא שלו הייתה צריכה לעשות הפלה, וזה היה עולה, כמה זה היה עולה? 2 שקל, והיה לה רק 80 אגורות. זה לא היה אז שקל, זה היה לירות, כן? ולזה היה 2 לירות, והיה לה רק 80 אגורות, אז היה חסר לה לירה 20 להפלה, אז אמרו, יש לנו רמטכ"ל בלירה 20. אתם יודעים כמה רמטכ"לים וכמה גדולי עולם וכמה אנשים טובים יכולו לצאת, אם לא היו מפילים אותם? אני ישבתי, בורא עולם יודע, אני יושב פה ליד אחד. אתם לא יודעים כמה ילדים יש לי.
אני ישבתי עם הורים ונלחמתי איתם בשיניים, שלא יפילו את הילדים שלהם. יש ביהוד מישהו, לא אזכיר את שמו, היה לי תלמיד וחבר טוב. הם רצו לעשות הפלה, כי הילד הזה בא לא בתכנון. אתם מבינים? הילד על התכנון שלו, אתה מבין? הוא רק את הבן שלו, כי אתה תשמע, אתה לא בתכנון עכשיו. תגיד, אתה מטורף? זה חי, נושם, בן שלך, בת שלך, לא יודע מי זה. נלחמתי איתו בשיניים. אמרתי לו, תקשיב לי טוב, יכול להיות שזה יהיה הילד הכי טוב שלך. אני מדבר לכם שתי מקרים כאלה, שתיים. אבותי, אשתו, באותו מקרה שאני מדבר איתכם הראשון, אשתו התגרשה ממנו. כל הילדים לא מכירים בו, הילדה היחידה שהכי עוזרת לו זו אותה אחת שהוא רצה להפיל. אתם מבינים כמה סיפורים כאלה יש. ואז אמרתי לו במילים האלה, אתה לא יודע אם זה הילד היחידי שאוהב אותך בחיים ויעזור לך. זה ממש ככה. גם בלי זה, מה, בגלל שהוא יעזור לי, אני צריך להציל אותו ממוות? תגיד לי, אתם מטורפים, מה הולך כאן? מה זה ההפקרות הזאת של להרוג ילד? אתם ראיתם פעם את הסרטונים האלה? שהם היו מנסים להרוג את הילד ורואים איך הוא בורח, הוא חי, הוא מנסה לברוח, הוא רואה את הקלישון, הוא רואה באים לתלוש אותו. מסכן! מי שרואה את זה בוכה. מה, בגלל שהוא בבטן של אמא שלו והוא חסר עונים, הולכה מותחה להרוג אותו, בגלל שקוראים לך פרופסור? מה הולך כאן? וזה המתת חסד. אתם יודעים כמה אמאות צעירות, לצערנו, בעוונותינו הרבים, שחיים בלי חשבון עם החבר שלהם, פתאום מגלות שהם בהיריון נערות צעירות, רבותיי, אני מדבר איתכם על נתון שלפני 10 שנים. 1,200 הפלות בשנה במדינת ישראל בנערות, בגיל 12 עד 14. מה? שתגענו לגמרי, תגידו, אין הגענו, אתם משוגעים לגמרי. משוגעים לגמרי. איך היא תיסע את זה, ילדה בת 12? אתם יודעים איזה צרות עוברות נשים שעברו הפלה? איזה דיכאונות, איזה בעיות, אחר כך הם רוצים ללדת ולא מצליחות. אני דיברתי איתם בטלפון. אני דיברתי עם אישה אחת, שהנה הבן שלי בשבוע זוכר, אישה אחת התקשרה אליי, אמרה לי שהיה, שהיא לא יולדת הרבה שנים. אמרתי לה, ספרי לי קצת, מה קורה, מה עשית, מה פה, מה שם, היא פעם עשתה הפלה. אמרתי לה, כשהשם רצה, את לא רצית, עכשיו שאת רוצה, הוא לא רוצה, את רצחת. נתתי לה לעשות איזה תיקון, אמרתי לה, התיקון שלך יהיה שאת תמנעי מישהי אחרת מלעשות הפלה, ותעשי את זה, תראי נס. רבותיי, היא מנעה חברה אחרת מלעשות הפעלה, היא נלחמה, התקשה אליי להגיד לי שנולד לבן. זה דברים שהם אחד על אחד, מה אתה עושה? מה קרה פה? מה, אתה בעל הבית על החיים של מי? של הבן שלך או של עצמך אפילו לא? מה? החיים שלנו הם מפקר? חיים זה איזה מילה שהיא סתמית? רבותיי, רחמים זה לא כל מצב שאתה רוצה לקרוא לו רחמים הוא רחמים. חז"ל לימדו אותנו כל המרחם על האכזרים, סופו להתאכזר על הרחמנים. ולא מדברים כאן על אדם פשוט. מדברים פה על משיח השם שאול המלך, אין לנו השגה מזה שאול המלך, שעליו נאמר בן שנה שאול במולכו. שואלים חז"ל, מה זה בן שנה שאול במולכו? ראיתם מלך בן שנה? מה אמרו לו, כך מוצץ אדוני המלך? מה זה? תחליפו טיטול למלך. מה זה בן שנה שאול במולכו? אמרו חז"ל, בן שנה שאול במולכו, מה בן שנה אין בו חטא? אף שאול אין בו חטא. שאול המלך אין בו חטא. תבינו איזה מלך. גבוה משכמו במעלה מכל העם. מתנבא, גם שאול בנביאים. ענק שבענקים. ושאול המלך, רבותיי, כשהשם שולח אותו להמית את עמלק, וירף בנחל. וירף בנחל, כך כתוב שם. שואלים חז"ל מה זה וירף בנחל, על עסקי נחל. מה זה על עסקי נחל? נחל זה מדובר על נחל איתן, ששם עורפים את העגלה הערופה. על מה? על שמצאו מת באדמה שלא נדע מי יכהו. רואים מת באדמה בר מינה, לא יודעים מי הרג אותו. התורה ציוותה אותנו, מדדו. צריך למדוד. העיר הכי קרובה אל החלל. אמרה מסכת סוטה עושה חשבונות, מאיפה מודדים? ההלכה שמודדים מהאף, כי זה עיקר חיותו, מקום הנשימה שלו, רוח חיים באפיו. מודדים, העיר הקרובה צריכה להביא עגלה ערופה. ואיזה עסק עושים מזה? לוקחים את העגלה, מביאים אותה לנחל איתן. נחל זה לא מקום של מים, זה מקום קשה. נחל איתן לא יעבד ולא יזרע, ועורפים את העגלה בנחל, וזקני העיר ההיא אומרים, ידינו לא שפכו את הדם הזה. תראו כמה הקדוש ברוך הוא כועס על דם שנשפך, לא נודע מי יכהו. לארץ לא יכופר בדם כי אם בדם שופכו, ולא תקיע הארץ אתכם. התורה מזהירה, דם זה משהו שהשם שונא אותו. זה לא בדיחה. אדם נוסע ברכב כמו פרע אדם, אתה רוצח. מרן הרב עובדיה אמר בשיעור, הוא רוצח.
אדם שמחזיק כבג ביד ונוסע כמו מטורף, הוא נקרא רוצח. מה אתם משחקים חיי אדם? אני רואה אנשים נוסעים לפעמים בתוך רחובות שיש שם ילדים כמו מטורפים, בוא הנה, אתה רוצח, אני סוגר את העיניים, אתה רוצח. בתוך שכונות, בתוך מלא בתים, מלא אנשים מגלות, תגיד, אתה מטורף, מלא סקנים, מה אתה עושה? מה זה פה? מה זה פה? מה זה פה? מה זה פה? מה אתה, מה, מה אתה עושה פה? מה אתה עושה פה? חרקות, תגיד, אתה מטורף. רבותיי, שאול המלך וירב בנחל, אומרים חז"ל, נזקי נחל. אומר לקדוש ברוך הוא, תראה, אתה שלחתי להרוג את המלאק? צריך להרוג את המלאק? מנער ועד זקן? צריך להרוג את כולם. מאיש עד בהמה, מעולל ועד יונק, משור ועד חמור, מגמל ועד שה. את כולם. אמר שאול, ריבונו של עולם, על נפש אחת שמתה, שלא יודעים מי יקרו. אתה אמרת בתורה שלך, פרשה שלמה של עגלה ערופה. וכאן, אתה אומר לי להרוג אנשים, נשים, וטף, זקנים וילדים. אתה אומר לי להרוג? איך? אם אדם, אם גדולים חטאו, קטנים מה חטאו? אם אדם חטא בהמה מה חטא? מה פתאום? שאול המלך התחיל להסתבך. הסברתי לכם גם למה, שאול המלך. אמרתי לכם למה, בגלל שהוא הלך, השם מינה אדם גדול כמוהו ללחם בעמלק, עמלק זה לא עמלק פה, שלמעלה את השורש שלהם, ראש צפעוני, שזה הסמך מהם, הוא משם עכשיו מכניס לאדם ספקות בראש, עמלק בגימטרי הספק מתחיל לשגע את שאול המלך, זה לא מלחמה פשוטה. איי, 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 איי. חז"ל אומרים על שאול המלך, שיצא בת קול ואמרה לו, שאול, אל תהי צדיק הרבה. מה אתה נהיה צדיק? אתה יותר צדיק מהשם, השם אומר להרוג, אתה נהיה תהיה לי עכשיו רחמן? אל תהיה צדיק הרבה. מה יצא מזה? הוא ריחם על האכזרים. המלאק זה האכזרים. הוא ריחם על האכזרים, ומה בסוף? הוא התאכזר על הרחמנים. נוביר הכהנים, הלא עוול בכפם. רק בגלל הלשון הרע של דואג האדומי, שילשין לדוד המלך ואמר לו, שילשין לשאול המלך ואמר לו, שאחימלך, ששאול, שדוד המלך ברח, מפני שאול, כשיונתן, מה שקראנו פרשות השבוע, מי שזוכר בהפטרה האחרונה, מחר חודש, החצי ממך והלאה, דוד המלך בורח, הוא מגיע לאחימלך ואומר לו, אדוני, אין לי מה לאכול, החזו בולמוס. הוא אמר לו, אני צריך לאכול. אמר לו, יש לי רק לחם קודש, לחם הפנים. מותר לאכול לזר? אסור. הוא נתן לו את זה לדוד המלך, כי החזו בולמוס. חזו בולמוס, מי שחזו בולמוס, הוא מסוכן, הוא יכול למות. הוא נתן לו לאכול, ואחרי זה הוא אמר, יש לך חרב, הוא נתן לו את החרב שגולת הפלישתי. מי היה שמה? דואג האדומי ראה את כל זה. הלך סיפר לשון הרע לשאול שאחימלך נתן לדוד המלך לאכול ונתן לו חרב. מסכן, אחימלך בכלל לא יודע ששאול ודוד מסוכסכים. החם והחתן. מה? הוא לא יודע כלום. הוא עשה את זה בתום לב, הוא בטוח שהוא עם דוד המלך, הוא עם שם שאול, הכל בסדר. שאול הולך בגלל זה להרוג את כל נוביר הכהנים, רבותיי. נוביר הכהנים כולם נושאי אפוד בד קדושי עליון. הוא הולך ושוחט את כולם. יצא בת קול מהשמיים ואמרה לשאול, אל תהיה רשע הרבה. אתה ריחמת על אכזרים, בסוף מה עשית? אתה התאכזרת על הרחמנים. אתם מבינים מה שקורה? היום אתה יכול לראות את זה מאוד יפה. אנשים מרחמים על מחבלים, ארגון בצלם שאין להם צלם בכלל. ארגונים של מטורפים שמרחמים על לא יודע מה, בדרך שהם מגיעים לעם ישראל אין להם טיפת רחמים. הם יכולים ללכת להפגין ביחד עם ערבים, יכולים לזרוק אבנים על חיילי צה"ל, דברים שרואים אותם. מפגינים יהודים, קוראים לעצמם יהודים, אני לא מאמין שהם יהודים בכלל, שיספרו לסבתא שלהם. הם מעורבבים, אני לא יודע מאיזה ממזרים הם מעורבבים, הבררה האלה. זה אנשים שמעבירים לאויב תמונות ומסבכים אותנו בעולם, הם ממש, זה דין של חוטף יש להם. זה לא להאמין. ראו תמונות של חיילי צה"ל שהולכים בכפרים, ערבים, ילדים, מורידים להם כפות והם עומדים, לא זזים. למה? כי יש מצלמות. אומרת לו, תנסה לעשות, אני מצלמת אותך. יש מצלמות, יש ארגון בצלם, יש, בצלם, בצילום, לא משנה איך קוראים להם. לא להאמין. פשוט מטורף. המרחם על האכזרים. כל אלה שאתם רואים את הרותם מרחמים על האכזרים, סופם להתאכזר על רחמנים, ואנחנו רואים את זה, אין יען, רבותיי, מה שהתורה אומרת זה דברים שאתה רואה אותם במהלך ההיסטוריה, מי שרק עיוור לגמרי,
לא רק עיוור, גם חוש מישוש אין לו, הוא דפוק לגמרי, לא מרגיש את זה. מי שמסתכל אומר, וואו, מה הולך כאן? זה מדויק! זה ספר תולדות אדם, רבותיי, זה הספר ההוראות של היצרן, זה ספר מדויק שהקדוש ברוך הוא יודע מה בתוך נימי הנפש שלך מתרחש. מה בדם שלך, איך זורם בעורקים, איך הדם, הוא יצר אותך, הוא עשיך ויכונניך, הוא לא יודע מה אתה חושב. אתה חופש כל חדרי ואתן, רואה חיליות ולב, אין דבר נעלה ממך ונסתר מנגד עיניך. חכמי ישראל ידעו הכל. כל תורת נפש האדם, מי שיקרא ספרים, וואו, יכול להתעלף מהחוכמה, מהעומק. אנשים באים מבלבלים לנו את המוח שאנחנו חשוכים. שאנחנו שייכים לעבר, הם שייכים לתקופת הקדמה והעתיד, נאורות. אם לזה קוראים נאורות, שהבני נוער שלנו נראים איך שהם נראים, אני לא הייתי רוצה להיות שם בחיים שלי. אלכוהול, סמים, מכות, אלימות מילולית, פיזית. מה נשאר לנו? הם מרחמים על בני הנוער, אז הם תלשו אותם מהרחמים שלהם, שלא תחשבו, מהרחמים שלהם, הם תלשו אותם מהיהדות והכניסו אותם לקיבוצים של שומר הצעיר. מישהו פעם חלם שיהיה תימני חילוני? בדמיון הכי פרוע לא יכול להיות דבר כזה. רבותיי, תימנים הגיעו לפה לארץ בגיל 14-15, יודעים את כל השולחן ערוך, יורד דעה בעל פה, מילה במילה. הלכות שחיטה, הלכות ניקור, הלכות דם, הלכות... רבותיי, אתם לא מבינים איך הגיעו לפה התימנים עם קמיס, אתם יודעים, זה הג'לביה הזאת, עם סימונים, עם ספר ביד, בתימן היו יושבים, אתם יכולים לראות את התמונות האלה, מרוב עוני היו יושבים ארבע על ספר. זה קורה מפה, זה קורה הפוך, זה מהצד הזה וזה מהצד הזה. וכולם קוראים, וכולם יודעים את החומר בעל פה. המורי שם להם אבן על הראש, מי שהאבן נופלת מרסק אותו מכות עם המחוות, זה המקל הזה, סלאק! כולם מחונכים, כולם קדושי עליון. מה אתה מרביץ לילדים? רחמנים! אז מותר להרביץ לילד? תנסה. תרס לכלא, הילד מתלונן עליך. אנחנו נראים לילדים, מורה, אני אתן לך סתירה מפחת הראש. גם בית הספר חילוני. לא! לא שאמרתי שכך צריך להיות. מורה אסור להתעלל בילד וגם לא לאבא. אבא שמרביץ לילד שלו מרקות אכזר, זה אדם מטופש. הרמב״ם אומר, אסור לאבא להרביץ לילד כשהוא כועס. אומר, אם אתה מרביץ לו כשאתה כועס, אתה עובר על איסור דאורייתא ולא יוסיף להקותו. איסור דאורייתא. אבל זה הבן שלי. הבן שלך זה צעצוע שלך? אז מה עם הבן שלך? אני חושב שזה אשתי. מה זה אשתי? זה הבן שלי, זה סבתא שלי. תגיד, אתה מטומטם, אתה נורמלי. אנשים מורידים לילדים שלהם כאפות בפנים. מה, אסור להרביץ בפנים? בפנים מכה פה, אסור לתת מכות על גב היד, סכנת נפשות. מכה קרקה? מאחורה, שלא יכולה לגרום נזק. בפנים, בראש. אני ראיתי פעם אבא, מטורף, עצבני. לא ידעתי. נכנס לתוך הבית מדרש ביהוד, איפה שהייתי מלמד, רדף אחרי הבן שלו, בן 17. הוא הוריד לו בוקס ככה, סתכלו. לתוך הפנים בסיבוב, בכל הכוח. אם הבן שלו לא זז, אני לא מצוחק איתכם, או הראש לא אף, או הלסת אף. איך אפשר להיות כזה מטורף? אחד כזה באמת מגיע לעונש. למורה אסור להעניש. היום שלך ארגון התלמידים, ארגון הגרביים. אתם יודעים איך היינו נראים אנחנו שהיינו ילדים? אתם יודעים איך היו נראים? אני זוכר, אני אומר לכם, כשאני הייתי ילד, ילדים בבית ספר חילוני היו כמו חרדים של היום, אני לא צוחק אתכם. מי היה הולך בלי תלבושת אחידה לבית ספר? חולצה עם גולגולת? תספורת עם קרחת בצדדים? היו בודקים ציפורניים, כל בוקר ציפורניים, גזור לא גזור, מסופר לא מסופר, קינים. היו בודקים, בואי נראה איך אתה נראה, נעליים צוחצחות לו כמו צבא. ילדים היו, נכנס המורה, בבית ספר חילוני ילדים עומדים. היום הם עומדים, אבל אתה חפש את המורה מתחת הרגליים שלהם. הם עומדים. איפה המורה? מה שמו? ואתה על במותם עוד תדרוך. מה שמך? עומדים, אתה עומדים, על הראש שלו. יש למורה היום מילה בבית ספר? אמרתי לכם, שרת, לא מורה, לא מנהל. היית שומע את המילה מנהל את המת. אני אומר לכם, אני לא צוחק אתכם, אתם אומרים איזה פחד. היית שומע את המפתחות של השרת, שרת היה לו 700 מפתחות, היית שומע את המפתחות שלו שהוא הולך והם זזים? אימא לי, השרת. מהשרת היית רועד. מורה, היית מת. מנהל, זהו, אתה קופה. איפה יש דברים כאלה היום? מי זה המנהל? אני מרסק אותו. תגיד איפה הוא גר. מה קורה בסוף שנה בבתי ספר חילונים, אתם יודעים? שוברים את הכיתה. זה מנהג קבוע. שוברים את הלוח, שוברים את הכיסאות. אם אפשר, שוברים גם את הראש של המורה. הייתה מורחת, זרקו לה מלמעלה, אתם זוכרים? זרקו לה את התיק על הגב, היא אמרה שהיא חטפה כל כך הרבה מכות והיא ניתן נחי, לא רוצה כבר לגבור לבית ספר.
למה? הילד יודע מי אוהב אותו ומי לא. ראיתם פעם בתלמוד תורה או בישיבה שבסוף שנה מפוצצים את האב? אני לא שמעתי דבר כזה. נשקים לו ומלקקים לו את הידיים ואת הרגליים. הבן שלי, השם ישמור אותו, לומד בישיבה ביסודות, יש לו משגיח מהישיבה קטנה, אין כמעט יום, או לפחות שבוע, שהוא לא בקשר איתו. הרב, הרב, מעריץ אותו, הוא מייעץ לו, הוא דואג לו, הוא מלטף אותו, הוא שולח לו מתנות. קשר אמיץ בין רב לתלמיד. שם יש דבר כזה, מישהו בקשר עם המורה שלו, קדחת. אני, יש לי אנשים שחזרו אצלי בתשובה, שהיו בשיעורים שלי לפני 20 שנה, מתקשרים, שואלים, מתעניינים, הרב, תעזור לי. איפה יש דברים כאלה בעולמות אחרים? מי יש זמן לפטפט איתך בכלל? אני לפעמים יושב באנשים שצריכות נפש שעות, שעות! הוא חייב את זה שתעזור לו, שתהיה לו אוזן קשבת. החמי רשעים אכזר. רבותיי, לא כל רחמים אפשר לקרוא להם בגדר של רחמים. לא כל רחמים אפשר לקרוא להם בגדר של רחמים. לפעמים הרחמים אכזריות. המקור של הרחמים שלך נובע מאזור של אכזריות. ולפעמים שיא האכזריות, שנראה לכאורה, זהו שיא הרחמים הכי גדולים שיכולים להיות. זה שיא הרחמים שיכולים להיות. כמו שפשוט, אתה יכול לראות רופא, עושה ניתוח. מי שיראה מבחוץ ולא מבין מה זה, בא מפוצץ את הרופא, מה אתה חותך אותו? אדוני, אם הוא לא חותך אותו, הוא עומד. הוא עושה לו טיפול, הוא עוזר, הוא משקם אותו, מחזיר אותו לחיים. אז הוא רואה ראייה צרה, הוא רואה אכזריות, אבל הרופא מוכן לקפל את, את החכמים שלו ולהגיע למצבים של וואו, לא פשוט, כדי להציל אותו. גם הרחמים של הקדוש ברוך הוא, הרבה לא מבינים אותם. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא רחמן, איך הוא עשה לזה ככה? מה אתה מבין בדרכי השם? אתה דרכי בני אדם לא מבין. אתה לא יודע להבין דרך נשר בשמיים, אומר שלמה המלך. אתה לא מבין כלום. דרך אונייה בלב ים, אתה רוצה להבין את הבורא? הבורא יתברך רבותיי כל מעשיו ורחמיו על כל מעשיו. על כל מעשיו. כל מעשה שהוא עושה, בתוכו מקופלים רחמים גדולים. גם כשהוא מכה מישהו, וגם מה שאתה לא רוצה, תהפוך את העולם 700 מיליון פעם, התוצאה היא אחת. רחמים, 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 רחמים. אבל איך זה יכול להיות? בשכל שלך זה לא מובן? אוקיי, תחליף שכל. שכל שלך מוגבל. אנשים לא מבינים. אני לא מבין. מי אמר שאתה צריך להבין כל דבר? אחד אומר לך, אני לא יכול להרים את זה. נו, מה אתה חושב שאתה יכול להרים כל דבר? אני לא יכול לרוץ במהירות כזאת. חושב שאתה צ'יטה? אתה לא צ'יטה, אתה בן אדם. או שאתה לא יכול לרוץ כמה שאתה רוצה, במהירות של 100 כמה שאתה לא יכול לרוץ, ולא 200 ולא 300 ודאי. כמו שאתה לא יכול להרים כל משקל ולא יכול לראות כל מראה ממרחקים, אתה גם לא יכול עם השכל שלך, שהוא גם מוגבל, בדיוק כמו הגוף שלך, להבין כל דבר. יש דברים שהשכל שלך הוא כזה קטן, והוא לא מסוגל להכיל אותם. בסדר, אוקיי, אז תחיה באמונה ותדע. דבר אחד חייב לדעת. פשוט, ברור. הקדוש ברוך הוא רחמן. אתם יודעים מה כתוב בחז"ל? הלכה זה. זה גמרא במסכת מועד קטן, וזה הלכה בשולחן ערוך. אין מתקשין על המת יותר מדי. למה? אדם בוכה יותר מדי על המת. שלושה ימים לבכי. שלושה ימים מותר לבכות, לא יותר. שבעה למספד. 30 לתספורת. יש לזה מספרים. המתקשה על המת יותר מדי בר מינן, הורגים לו עוד אחד. שמעתם? רבי מאיר הייתה לו שכנה, מת לה בן, בכתה, בכתה, אמר לה, אסור לבכות יותר מדי, מת לה עוד אחד. בכתה, בכתה, מת לה עוד, אמר, הזהיר אותה, בגלל שאת בוכה, את גורמת לעוד נזקים. אמר הקדוש ברוך הוא, אסור להתקשות על המת יותר מדי. למה? אני, אתם לא יותר רחמנים ממני. מה אתה בוכה יותר מדי? סטופ. היה לך צריך לבכות? זה תועלת גדולה לנפטר שבוכים? אבל בגבול. מה אתה בוכה? עצור. נכון, הפרידה קשה. אבל צריך לדעת. עד כאן. זהו. רחמיו של הקדוש ברוך הוא עם רחמים אין קץ, הם רחמים אמיתיים. ברוגז! רחם תזכור. אפילו ברוגזו של הקדוש ברוך הוא זוכר את הרחמים הגדולים. אנחנו צריכים להבין, אחים יקרים, אם הקדוש ברוך הוא ראה צורך להביא מבול לעולם ולהשחית כל בשר, ולא להשאיר כלום, תראו לעצמכם לאיזה השחתה הגיעו בני האדם. הרחמן הגדול הזה מוחק את הכל, עושה ריסט בעולם. למה? כי זה הרחמים הכי גדולים על העולם.
זה כמו בדיוק בר מינן בן אדם שיש לו שני ידיים, שני רגליים, ברוך השם שלם בגופו, ויש לו נמק ביד אחת. וצריך להוריד לו בר מינן יד או רגל. ומישהו אומר, תשמע, אני לא מסוגל לעשות את זה, אני לא אעשה לו את זה, מסכן הוא יהיה בלי רגל. אח שלי, לא תוריד את הרגל, ייגמר כל הגוף. אז הרחנים הגדולים עכשיו להוריד את הרגל. מה שהשם עשה רבותיי, הוא מחק את העולם כדי שיש לה, יהיה לעולם המשך וקיום נכון מההתחלה. אם לא כל העולם הזה ימחוק את עצמו. רבותיי, אם דור המבול היה נשאר, העולם היה נמחק מעצמו, הם היו אוכלים אחד את השני. היו מתים גם ככה. הם היו מתים גם ככה. מה הקדוש ברוך הוא בא בבוא? זה כמו בן סורר ומורה. מה אתה הורג בן סורר ומורה? הוא בן 13, כולו ילד, מה הוא? מה יש לו? מה הוא גנב כסף ואכל תרתימר בשר ושתה חצי לוג יין האיטלקי? אתם יודעים מה זה חצי לוג? אנשים חושבים חצי לוג ותארים לעצמם איזה חביל. אתם יודעים מה זה חצי לוג? חצי לוג זה 160 סיסי. מה שאנחנו שותים רביעית זה רביעית הלוג. רביעית זה רבע. חצי, שתי רביעיות. כמה זה שתי רביעיות? 160 גרם. זה משהו שאתה, על זה אתה הורג אותו. אמרה תורה, צמור החמים של הקדוש ברוך הוא. בוא נהרוג אותו עכשיו, מוטב ימות זכאי ואל ימות חייו. מה אתה עכשיו? זה הרחמים. מה אתה מבין ברחמים? תגיד לי, אתה מבין ברחמים? מי שמבין ברחמים זה נותן התורה. זה נותן החיים. זהו בעל הרחמים. בין בעל הרחמים פוגע בנפשות דחילה, והקדוש ברוך הוא תמיד יש לו כזה דו שיח עם האדם. הוא קודם כל מדבר עם האדם. הוא דיבר עם קין. הוא ישר פיצץ אותו. הוא דיבר עם אדם הראשון ואמר לו, אייקה, אמין העץ אשר ציוויתיך לבל תאכול ממנו אכלת? איך אתה יודע שאתה ערום? מי אמר לך כי ערום אתה? אמין העץ אשר ציוויתיך לבל תאכול ממנו אכלת? מגיל איתה מהעץ הזה רק שאתה ערום, זה דבר אחד, זה מה שהרווחת. זה מה שמרוויחים שעושים עבירות. מגלים שאתה ערום, פתאום תורד את המסכן. שאומרים, אני אשתה, אני אקח סמים. מה תגלה? שאתה ערום. סמים, סם, סם מחמם, נחש הקדמוני, תבלע אותו ונראה מה יצא ממך. גיהנום. לאן הלכת? מה חשבת שאתה עושה? שתלך נגד הבורא ומה תרוויח משהו? לא היה ולא נברא ולא יהיה לעולם. שמישהו יעשה נגד מה שהשם אמר ויצליח. בדיוק, להבדיל מיליון ההבדלות, כן, בדרך משל, כמו שלא יכול להיות שמישהו ייקח איזה מכונית מרצדס, אני יודע מה, או איזה רולס רויס, שעולה אני יודע כמה מיליון דולר, ויתחיל לעשות על דעת עצמו, ויגיד, בוא'נה, אתה יודע מה, נראה לי שאני הולך על זה. שמן שומשומין, שמן אגוזים, שמן פקועות, שמן דגים, יתרן ונפט, נראה לי, אני אשים את זה בשמן ברקס, זה נראה לי טוב. אני אשים שמן מנוע, שמן סויה, שמן קנולה, נראה לי זה טוב, זה בלי קולסטרול. בסדר? אל תבוא בטענות אחר כך, שעות לך מתרסק. זה לא ראות יצרן. וגם אם תיקח שמן מנוע, וזה לא לפי ראות יצרן, לפי מה שהוא ביקש, את אותו שמן סינתטי מיוחד שמתאים לאוטו הזה, אתה תרוס את המנוע. אבל מאיפה הוא יודע? כי זה יצרן, הוא יודע. רבותיי, אתה נפחת. אתה בראת, אתה יצרת בי, ואתה עתיד להתלם לחזרי מיל עתיד לבוא. אין בעולם כקדושת החיים. אין רחמים כרחמי השם וכרחמי התורה, כרחמי חכמי ישראל. הורית ישראל וקודש הבריך הוא חד, וחכמי ישראל מחוברים עם הקדוש ברוך הוא בכל נימי נפשם. בנתינה, באהבה, בחסד, בלהעניק, בלהקשיב לשני. אתם יודעים, אני קראתי סיפור, אתם חייבים לשמוע אותו, תראו מה זה תורה. היה איזה יהודי אחד, שהיה ירא שמיים גדול. כשהוא נפטר, הבנים שלו סיפרו סיפור. מה הסיפור שהם סיפרו? תקשיבו טוב. הם אומרים, אבא שלנו היה ירא שמיים גדול, הוא היה שוחט. הוא היה שוחט, וכל כולו יראת שמיים ושוחט ממש בדקדוק רב, ולומד תורה, והולך ביום שישי למקווה וטובל, וחוזר מוקדם, והולך להתפלל מוקדם, ושיר השירים בדבקות, משהו, איש פלא. יום אחד האיש הזה, רבותיי, הולך לישון, והוא חולם חלום. שהוא עולה לשמיים, שהוא סיפור מביל, הוא עולה לשמיים, ודנים אותו, ומראים לו בבית דין של מעלה שהוא צדיק וחסיד וישר, אבל יש לו אבון אחד נורא והיום, שלא מוכנים לוותר לו עליו, שזה היה אכזריות שאין דוגמתה. מה קרה? מראים לו שיום שישי אחד, עוד מעט הולך להיכנס שבת, בא לה וזה אלמנה, אומרת לו, רבי, תעשה לי טובה, תשחט לי את האוף, אין לי מה לאכול, אלמנה, בבקשה. גברת, אני לא יכול לשחוט לך, ערב שבת, אני לחוץ, בבקשה תלכי. והזעקה של האלמנה הזאת עלתה לשמיים, ושמעתי כי חנון אני,
ורוצים לקרוע אותו בשמיים. רבותיי, הוא מתעורר מהחלום, זה הקרה, הולך למות. הלך לרב, הרב אומר לו, תשמע, היה סיפור כזה, הוא אומר, אני מאמץ את הראש, לא היה לי כזה דבר. אמר לו, הרב, לא היה, חלומות שם ידברו. הלך לרב השני, לרב השלישי, הוא לא האמין לעצמו ולא לרב, הולך, כולם עונים לו אותו דבר, אדוני, לא היה, תירגע, הכל טוב. קיצור, הוא היה בלחץ מזה חודשים, אבל לאט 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 הדברים הלכו ונשכחו ממנו. עברה שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר שנים. יום שישי אחד, האיש, החבר שלנו, היהודי הזה, רבותיי, יום שישי, כל כולו ליבו עליו ככה, וואו, עלץ ליבי בשם, שמח וטוב לב, הולך למקווה, וואו, מתכונן לשיר השירים, כל כולו דבקות, והנה רבותיי, בדרך חזרה מהמקווה, ניגשת אליו אישה אלמנה ואומרת לו, רבי יהודי, תעשה לי טובה, תשחט לי את העוף הזה, אני מה לאכול בשבת, גברת, הוא שכח מהחלום לגמרי. גברת, אני מצטער. ערב שבת, את לא יכולה לבוא אליי בשעה כזאת, יש לי את ההכנות שלי, יש לי את המשפחה שלי, את החיים שלי, אני מצטער מאוד. והיא הלכה ובכתה. נו, מבסוט, הולך קורא שיר השיר בדבקות, באיזה תפילה. ליל שבת מגיע. מגיע הביתה בושר, שלום עליך מלאכי, השלום מלאכי. עליון מלאכי עליון הוא נזכר במלאכים שהיו לו בחלום יואל חלום מתגשם אני מטורף האלמנה הזאת באה וביקשה שנשחט לטוב בדיוק כמו שהיה בחלום אז והנה נפלתי עדיין תקשיבו טוב היהודי הזה עוזב את הכל אומר לי אשתו תביא דגים תביא עופות תביא אורז, תביא סלטים, תביא לחם, תביא עין, תביא שתייה, תביא פיצוחים, תביא קינוחים, תביא עוגות, תביא! שם מגשים, דפק בדלת של האלמנה, והאלמנה, שם ישמור, תרחמי עליי, תמחלי לי, לא שלחתי לך את העוף, הנה אוכל לשבת! השם יברך אותך, אתה לא יודע באיזה צער הייתי, בכיתי פה. השם יברך אותך, השם ישמור אותך, איי וואי, איזה אוכל, הילדים שלה כולם בחיים שלהם אוכלים כאן מאכלים, וואו! הוא חזר הביתה, והוא עשה קידוש יום השישי, ויחולו השמיים והארץ, הוא בוכה וצוחק ביחד. הוא שמח, מצד אחד בוכה, בואי נה, איך לא זכרתי את החלום וחברתי על זה? כל כך הזדעזעתי אז, מה קרה לי? מצד שני רבותיי, הוא כולו שמחה שהוא תיקן את זה שאלמנה מחלה לו. מוצאי שבת, האיש הזה נפטר. הוא תיקן את מה שקרה לו. שלחו לו איתות מהשמיים להזכיר לו. הלו, זה יקרה לך פעם, תיזהר. חיים יקרים, אין רחמנות כמו הרחמנות של התורה שלנו. אין הדרכה של הרחמים כמו הדרכה של התורה. שאף אחד לא יחפש את זה באף מקום. אל תראה בשדות זרים אח שלי, כי אתה תקבל שם רק פצצות לתוך החור שלך. מי שאין לו תורה, הוא ישלח אותך לשדה, כדי שתהיה קורבן לאיזה מוקש, כדי שהוא יוכל לעבור עם הטנק. החיים שלך לא שווים יותר מדי. רבותיי, אתם יודעים מה הכי מצחיק? שאלה שהיו בקומוניזם, שהם מאמינים בדרך, והם כביכול דוגלים, הוא לא יודע שמה שעושים לאחרים, גם אתה בסריה, כאילו אם אתה, אם זה חן ביניהם, גם אותך הם מעלימים. כאילו, אין פה איזה עדפה, בואי נה, אתה מטומטם, אתה לא מבין איפה אתה נמצא, באיזה מאורת, איזה מאורת שידים, אתה מטורף! אווירה מטמטמת ליבו של אדם, מה לעשות? אנשים נהיים ונטמתם בם וניטמתם בם, נהיים מטומטמים, אטומים, ואתה רואה, אתה באמת מנסה לפעמים להבין אנשים, ואתה אומר, בוא נה, זה קצה גבול יכולת, אי אפשר להבין אותם בכלל. איך הם יכולים להאמין בשטויות כאלה? יכולים ללכת כמוצון לטבח אחרי שטויות כאלה? איך יכול להיות ששוטרים התנהגו באכזריות כזאת על האחים שלהם? כמו שאמרתי לכם, לערבים הוא לא יפריע בחתונה, אבל יפריע לחרדים. הוא יראה חרדית, הוא חרדי, בלי מסכה, הוא יפוצץ אותו, הוא יראה חילוני, הוא ימשיך ללכת. לא, לא, בשום פנים ואופן לא, אני לא בא לעשות הכללה על כל השוטרים. אני מדבר רק על אותם שוטרים רשעים. רשעים, אין לי מילים אחרות, רשעים, שמרביצים לילדים ולנשים ולזקנים. ואני מראה לכם את האצבע שלי, אתם רואים אותה? זה לא האצבע שלי, אצבע אלוקימי. בורא עולם ירדוף אתכם עד חורמה. דעו לכם, אני מזהיר, כל מי שמתעסק עם הבנים של הקדוש ברוך הוא,
כשבחו, אז הנה לא קרה לי כלום. אח שלי. הוא לא ממהר לאף מקום. המדרש אומר, הקדוש ברוך הוא, הוא לא כמו בן אדם. בן אדם שרוצה להתנקם, אומר המדרש, הוא מחפש את המומנט הכי ראשון שיש לו, כי לא יודע אם יהיה עוד מומנט, ואז הוא מכה. אומר, תכה. הקדוש ברוך הוא, מה הוא צריך למומנט? כל שנייה אתה במומנט. הוא רוצה אותו, כל שנייה הוא יכול לסתום לך את האף. אז יש לו זמן, הוא מעריך אף, הוא מחכה. אולי תחזור בתשובה. אבל ביום מן הימים, רבותיי, אני אומר לכם, אם השוטרים האלה לא יעשו תשובה, והם יבקשו מחילה, תשובה זה לא סתם לעשות תשובה ככה, הם יבקשו מחילה מכל אחד שהם פגעו בו, הם יקבלו כאלה עונשים בחיים שלהם ואחרי המוות שלהם. ואני לא צוחק. וזה יהיה שוטרים, וזה יהיה משפטנים, וזה יהיה פרופסורים, וזה יהיה גם זו לטובה. איך שיקראו לך, אתה לא מעניין אותי, מי אתה בכלל? מה המניעים שלך רק השם יודע? יודע נסתרות, הוא יודע, כך כתבו התוספות מסכת עבודה זרה. הוא יודע את המחשבות שלך. אתה יכול לשחק אותם מבחוץ, ובקרבו ישים הרובו. אבל יש מישהו שרואה אותך וקורא אותך, חופש כל חדר רבע דרך אלו את ולא. והוא יודע אם זה בא ממניע אכזרי או מניע רחמן. באמת, אתה דוגע קורונה, או אתה רוצה קיראונה, לקרוע אותם. הוא יודע. אני לא בא כאן להיות לא בורא עולם ולא שופט. אני בא רק להגיד את מה שכתוב בתורה ולהזהיר. שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך שהוא ירא שמיים. שהוא אנשי מידות ודרך ארץ. אף אחד לא ירשה לך בתור שוטר להרביץ לאף אחד. עוד שתיתן כנס ותלך, מי ירשה לך להקרות. מי ירשה לך לרדוף אחרי ילדים, תפוך לילדים את הראש בקירות, לפתוח להם ראשים. תגידו לי, מה הולך כאן? מה זה? איפה אנחנו נמצאים? תגידו לי, זה מזכיר לי את הזמנים הכי אפלים בהיסטוריה שלנו. חבר'ה, בואו נתעשת. הלו, אדון שוטר, אתה בן אדם. אתה רק בגלל המדים, אתה חושב שאתה מעל. מורידים לך את המדים, יום אחד שמים לך תכריכים. ואתה הולך לעולם הבא ויקרעו אותך לחתיכות. הבנת? יקרעו אותך. ואני אומר את זה לא בגלל מסינה אליך, מאהבה אליך. חבל, אני אוהב אותך, אני לא רוצה שתסבול. תתקן את מה שעשית, גם אם טעית, תתקן, תיגש לאדם, תבקש ממנו מחילה. דע לך, אם לא תבקש ממנו מחילה, לא ימחל, ימחל לך לעולם. אין מחילה על זה, אין מחילה. מי שפגעת בו ובילדים שלו, גם מהילד שלו עמד בצד ורק נבעל, אין לך מחילה לילד הזה בחיים שלך. אתם לא מבינים, אתם לא מבינים מה זה תורת נפש האדם, מה שמכה אדם על דברים כאלה. אין מחילה על בן אדם לחברו, תשכחו מזה. בעולם, השם יריב ריבם. ורבותיי, השם יודע למה אתה שונא אותי. למה אתה שונא חרדי רק בגלל שמה, שאני חרדי. ומה זה חרדי? אני עובד את השם. אז את מי אתה שונא? אותו, לא אותי. אם לא הייתי עובד אותו, היית מחבק אותי. אז את מי אתה שונא אותו? אני אטפל בך, אל תדאג, אתה שונא אותי? אנחנו ניפגש באפרופו, קוראים לזה. בעולם יעזור לנו. יחזיר לנו את השפיות. יחזיר את השפיות לעם הזה. יחזיר אותנו ככה באמת לשורשים הנכונים, ולדעת מה זה רחמים אמיתיים. לרחם באמת מהלב איפה שצריך לרחם. ואיפה שצריך לא לרחם, אז לא לרחם, ולדעת שזה הרחמים הכי גדולים לא לרחם פה. אבא שמרחם על הבן שלו, ולא נותן לו עונש שצריך לתת לו עונש, אז זה אבא אכזר. אני אסיים בעוד סיפור ידוע, שהיה פעם ילד אחד, בזריזות אני אספר אותו, שהוא נהיה גנב, גנב גדול עד שהמלך תפס לו ורצה לתלות אותו. אז המלך אומר לו לפני שתולה אותו, תגיד לי מה המשאלה האחרונה שלך? מה המשאלה שלך האחרונה? הוא אמר לו, אני רוצה לתת נשיקה לאימא שלי. הביאו את אימא שלו, אמר לו, אני רוצה לנשק אותה בפה. משומעים? אימא שלו באה, היא שמה את הפה שלה מול הפה שלו, הוא הכניס את הפה שלו בתוך הפה שלה, ונשך את הלשון שלה וירק לה את הלשון החוצה, קרא לה את הלשון. ולמר לך, מה עשית? אומר לו, אדוני המלך, אתה תולה אותי, תתלה אותה! אומר לו, למה? אומר, כשהייתי ילד קטן, אתה אומר, הייתי גונב, אתה אומר, תיקח הגונבים, תגנוב, תביא דברים הביתה. ומגללה יצאתי גנב, מהפה שלה, מהאכזריות שלה. היא לא חינכה אותי אף פעם, היא עשתה אותי רק רשע. לא צריך! המלך באמת הבין מה שהוא אמר, קלט את זה, תלה את אמא שלו. זה אכזריות. מי שלא מחנך את הבן שלו, יש כאלה רואים את הבן שלהם מקלל בגיל קטן. ראית איזה גבר? כללות! מוציא מהפה שלו, ילד בן שלוש, שתי סתירות, מה אתה מדבר? ראית איזה גבר? אומרת למישהו בוקס, ראית איזה גבר? אתה אבא אכזר, אתה תהפוך את הבן שלך לפרא אדם. ברור להם יעזור לנו שבאמת נזכה להתחזק בתורה ויראת שמיים תורה. נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן, חזקו וימצאו שבת, שלום ובואך. אחים יקרים, בסייעתא דשמיא, מגיע יישר כוח גדול, חכם ליבך בני, ישמח ליבי גמן, בני, הבן שלי, השם ישמור אותו, רבי שמואל, היקר, שבאמת כל הישיבה וכל מה שאנחנו מסביב, הבן פורת יוסף, זה הכל, הוא רץ ומתרוצץ יומם ולילה, ובתוך הזמן הזה הוא מצא לעצמו גם כן, בתוך התקופה של הקורונה המשוגעת הזאת, הוא מצא לעצמו
זמן וישב ובאמת עשה חוברות נפלאות על, על הלכות שבת, קרא להם בשם מלאכת יוסף, חוברת אחת על מלאכת בורר, הראשונה שיצאה, ומלאכת דש, עוד חוברת שיצאה. ורבותיי, אפשר להשיג את זה ולזכות בזה את הרבים, וזה כתוב בשפה ברורה ובנעימה, וזה עם איורים, ממש ציור על כל דבר שממחיש, ממש נפלא. אז מי שרוצה לזכות בזה, יש לך זכות, אתה יכול להתקשר, ולעשות משלוח, בעזרת השם יתברך, כמה שאתה רוצה, אם זה לעצמך ואם זה זיכוי הרבים. אפשר לשבת בשבת עם בני המשפחה וללמד אותם דבר דיבור, ממש להסביר להם את המלאכות ואת המלאכות, וזה ממש נפלא. קחו את הברכה הזאת לביתכם, אפשר להתקשר לטלפון 050-909-1515 להזמנות, בעזרת השם יתברך, או ל-03-909-1313. אפשר להתקשר ולהזמין, ובעזרת השם יתברך, השם יזכה את כולנו להתחזק בהלכות שבת, בהלכות ברכות, בכל ההלכות שבתורה שלנו, שנזכה באמת לעלות מעלה מעלה, שבת שלום ומבורך, חזקו וימצאו, השם עמכם גיבורי חיל, בעזרת השם יתברך. רבותי, אני רוצה לומר דבר אחד, כל אחד צריך בימים הללו, אתם רואים, אנחנו לא נותנים שיעורים, זה ממש צער גדול, שיעורים גדולים שהיו של מאות אנשים, פתאום יושבים מול זום, אני מדבר מול מצלמה, אני רוצה לומר לכם שזה כל כך כואב לי, שאנשים, הרבה, לא רואים. אם אין שיעור, הוא לא בא, אז הוא לא בא. תיידע חבר שלך לפני השיעור, תתקשר אליו, תגיד לו, הלו, תסתכל. תעלו אנשים, שיראו את השיעורים, רבותיי, תחזקו אנשים, שיבינו מה זה התורה הזאת. בנות יכירו את בוראן, בנים יכירו את בוראם, צעירים וזקנים, אנשים, נשים וטף, יכירו את התורה ואת יופיה, יתרחקו מהרע וידבקו בטוב. נזכה לגאולה שלמה, אמן ואמן. שבת, שלום ומבורך, חזקו.